נתבור מעל עבדיך, יוקח נאה מעט מים ורחק, והם ישענו תחת העץ, חפתיכם סעדו לבכם, אחר תעבורו, כן אבותיכם, ויאמרו כן תעשה כאשר דיבר. פרחו את העיניים, בורא עיניים בורחם, בעת בורת העיניים, אנחנו ים שם. אשר בחר בנו, את תורתו, בורת העיניים, בורא. אמן. אמן. וימהר אברהם האוהל רב היום, מערי 13 כן סולת ושבע סיגות, ולבקר מסרם, ומבקר אחותו ויתן עיניו וימהר לעשות אותו, לחמה וחלב, ולבקר אשר עשה ויתן להם, והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכל. משפחת אביבי עניין אמונה, נישא מלאכה את אדוני, שנה ימלא לעם דיבור, חיים וצנע, ויברך אותו, וישם את דיבור, ויבוא וליצור על פני אדוני, משפחת אביבי עניין אמונה, נישא מלאכה את אדוני. כל העמים, נתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויאמרו אליו ויצא אשתך ויאמר הנה באוהל ויום שוב אשוב אליך כעת חייו הנה בן אשתך ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו ואברהם ושרה הזקנים באים וימים עדה להיות ושרה אורח כאנשים רק שרה אורח חרד אותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן ואמר אדוני אברהם למה זה כשרה לאמור אפונה מלך ואני זקנתי ומאדוני יצבח למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת חיות